טוב, זה לפני. נצלם אותה לפני, ונצלם אותה אחרי, ונעלה ליוטיוב, לפייסבוק, למה שצריך. אוקיי. נורא זווה. במודעה שלך זה המחירה הכי טובה, לפני ואחרי. ברור. איך אומרים? אין מראה עיניים במיליון מילים. טוב, כי אחד אחר אומר לי, וואו, איזה אבק עשית לי. כי היה צריך להסיר את זה. אי אפשר. היה לי צבוע. ראית איזה כינופים. נראה כמו חדש. וואו. מאמן. עכשיו אתה יכול להתקלח. כמו בן אדם. איך חיית עם מקלחת כזאת? איך? לא נורא. לא נורא. עכשיו אתה תהנה. עכשיו אתה תהנה. טוב, בעל הבית אוהב אותך. הוא מת עליך. אם הוא דאג לך לאמבטיה כזו, הוא באמת אוהב אותך. נכון? נכון, לגמרי. אמר לי, בגלל שאתה בחור טוב, אני רוצה שיהיה לך טוב ואני אשפץ את האמבטיה. פצצה. ויש מקצוע לעניין. וואו, פצצה. יפה, מגיע לך, אתה גם בן אדם טוב, רואים. רואים.